תהפוך אותו דין, כל הכבוד, קדימה. לא נורא, תמשיך. כרגע מוביל לעוד אורי זמיר, מנשה מיכאלי. תהפוך אותו דין, כל הכבוד, דין לאט לאט. ליאור ראשון, מנשה שני, יונתן שלישי, אורי זמיר רביעי, אור משה חמישי. גיל הרוש חמישי, אורי זמיר שישי. אורי לא סופר לך. אין לו שפה, תדע את זה. אבל ספר לך, לפי מה שאני ספר לך. כרגע ליאור ראשון, יונתן שני, אורי זמיר שלישי, מנשה רביעי, אור משה חמישי, גיל הרוש שישי. קדימה גיל. איי. מה קורה לכם בישורת? הכי טוב באמצע, תקשיבי, לא בפינות. תודה. חמוד, תזוז משם. ליאור כרגע ראשון, יונתן שני, אורי זמיר שלישי, מנשה מיכאלי רביעי, אור משה חמישי, גיל הרוש שישי. ליאור ראשון, יונתן שני, צמודים כולם, אורי זמיר גם. 9 רגע, מה זה הקפיצה הזו? רגע, הקדמתי אותו. יש לי כפתור, שיט. יופי, אמצע בפוקוס. רק הרקע שלך. כרגע מוביל יונתן ג'ון, הוא תופס טוב על ליאור ג'אד. שמה ליד, תסתכלו. בין השלישי, אורי זמיר רביעי, גיל הרוש חמישי, אור משה בלחנה שישי. יש לנו 6 דקות, מלא זמן, זהו שם, כל הרביעייה. יופי של נהיגה של ליאור ויונתן ומנש ואורי ואור משה וגיל. כרגע ליאור ויונתן צמודים ומנש על כל השלושה באותה הקפה, 4 שניות מפרידות ביניהם. חבל על הזמן. נהדר, יש הרבה זמן, רק בלי טעויות. וואי, תארו שם. כרגע ליאור ראשון, יונתן שני, מנש שלישי, אורי זמיר רביעי, גיל הרוש חמישי, אור משה שישי. מה הגפות, יני? ליאור עם 18, יונתן עם 17, מנש עם 17, אורי זמיר עם 17, גיל הרוש עם 15, אור משה עם 14. כמה אתה מדבר? וואי, אתה דפק על ידי. חבר'ה, לא להפריע, תתרגלו בנהיגה. תסדר אותו. תגיד עוד פעם, יאללה. תהפוך אותו. משהו פנימי. כרגע ליאור ראשון, אורי זמיר שני, יונתן ג'ון שלישי, מנש רביעי, גיל הרוש חמישי, אור משה בלחנה שישי. ליאור עם 24, אורי זמיר עם 22, יונתן ג'ון עם 21, מנש מיכאלי עם 21, גיל הרוש עם 20, אור משה עם 19. 20 עכשיו. ליאור עם הקפת, נראה 8.634. אורי, בלי טעויות, לאט. אין לו רווח. יורנו רגוע, יורנו, תנוי יפה,
פחות לחיתות. תהיה פתאויות, לא צריך לבר. ושגמר, נתן לי לא הגיע. תדע מתי ברייק, מתי סיבוב, לא צריך לבר את הספר. כרגע ליאור ראשון, אורי זמיר שני. בין השלישי יונתן גובי. יש כמה בניגוד שני יונתן על הפודיום. גיל הרוס חמישי או משה שישי. יש לנו עוד 2:45 שניות. ברייק לפני סיבוב, תלמד לעשות ברייק. עוד פעם אליעגל, יאללה, יש לי פאסה. תסתדר, סע. או אם תשם בלי טעויות, אז תיקח גביע. יש הרבה לדבר. יש פה קרב בין מנש לזה, מנש נכנס לישורת, דורנו מאחוריו על השלישי. זה הקרב על השלישי, רבותיי, זה הקרב על השלישי בין שתי הכחולות. כחולה שמה נכנס עכשיו לישורת, דורנו אחריו עם הכחולה השנייה. איי איי איי, דורנו נתקע שם בסוף הישורת אבל לא מוותר. מצליח ממנה תופס את ההובלה, מצליח לברוח מג'ורנו. 2 דקות לסיום, יש עוד מלא זמן, הכל אפשר יכול לקרות פה. לא לעשות טעות. וואי, ג'ונו סוגר על מנש, איזה קרב צמוד. על השלישי. וואי. ג'ורנו לוחץ, מנש לא מוותר. וואי. רוני חטאת מכה? תוציא קצת אחורה. דקה לסיום. ליאור ראשון, אורי שני, מנש שלישי, יונתן רביעית, הם בהפרש של 4 שניות. גיל הרוס חמישי או משה שישי. מטורף מה שהולך פה. פוקוס טוב, באמצע. ליאור שעובר את זמן ההקפה 20 שניות לסיום. ליאור כרגע מוביל עם 43, אורי 39. מנש סוגר על אורי, הולך לקחת את השני. וואי. מה קורה פה? הקפה האחרונה, מנש מצליח להיכנס. בין הכחול לאחור על השני. תסדר אותו. וואי, רובי ניקח אותו! וואו! סיימתם! במקום הראשון ליאור ג'אן עם 46! במקום השני בפוטו פיניש מנש מיכאלי! במקום השלישי אורי זמיר! במקום הראשון יונתן ג'ורנו! במקום הראשון גיל הרוס! במקום השלישי